חברים, זה הרגע שלנו, זה הרגע של רמת הגולן. שילוב של נסיבות הביא אותנו היום להחלטה דרמטית של הממשלה להפנות משאבים רבים, כמיליארד שקלים לחיזוק ההתיישבות ברמת הגולן. אחרי שנים ארוכות וסטטיות מבחינת היקף ההתיישבות, המטרה שלנו היום היא להכפיל את ההתיישבות ברמת הגולן. אנחנו גם מקימים שני יישובים חדשים, ברמת הגולן היישוב אסיף והיישוב מטר. אנחנו מגבירים פה את ההתיישבות. בשביל זה אנחנו מקצים משאבים רבים, כמיליארד שקלים, ואני רוצה באמת להודות לכל משרדי הממשלה, מיליארד שקלים שיהפכו את הרמה למקום שטוב יותר לחיות בו.